אפרופו אי שוויון בנטל, שמת לב שנתתי לך יותר זמן מאשר היה מגיע לך, אבל אני חושב שזה בגלל ש... לא, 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 זה מה שאני רוצה להגיד. זה לא אומר שיהודה יקבל את הזמן העודף. לא, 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 זה בדיוק הנקודה שאני כאן לא נהגתי כיושב ראש, שיש לו גם סמכות שלא לחלק את הנטל באופן שווה, ברשותך. אבל אני רוצה להגיד, בגלל שאני לדעתי, אם יורשה לי, דברייך היו חשובים, ולכן אני נהגתי כך. ויהודה, תראה לנו שאפשר להגיד דברים חשובים בעשר דקות. הנקודה העיקרית, אני רוצה להזכיר לך, כבר עלתה כאן, זה נושא של ישיבות ההסדר, אבל כמובן שאתה חופשי לומר כן. גם דברים אחרים. בבקשה. תודה רבה. אני לא התכוונתי בכלל לדבר על ישיבות ההסדר, למען האמת, רציתי להתייחס, ואני ברוב דבריי, אתייחס לספר של ראובן, שזה בעצם הנושא החשוב. אם נשאלה פה שאלה, אבל נשאלו כמה שאלות על ישיבות ההסדר, אז אני אגיד כמה מילים על הנושא הזה, וכתבתי על זה מאמר, אז אני קצת אחזור על זה. אבל אני רוצה בעיקר להתייחס לבעיות שראובן העלה בספר שאלו בעיות אמיתיות. אז קודם כל, תלמידי ישיבות הסדר לא משרתים 17 חודשים. תלמידי ישיבות הסדר משרתים 5 שנים. צריך להבין את זה. תרשה לי. הם לא יגיעו לאוניברסיטה לפני החבר הלא דתי שלהם. חברים. אלא יגיעו. צריך גם לשמוע על מי שאתה לא מסכים. זה דבר חשוב לפעמים. והם לא יגיעו לאוניברסיטה לפני הבחור הלא דתי, חבר הלא דתי שלהם, אלא הם יגיעו אחריו. אגב, רוב הציבור, רוב בוגרי החינוך הממלכתי הדתי לא משתתים בישיבות הסדר. רוב הבנים, כמובן, לא נדבר על הבנות כרגע, בלי לפגוע חס ושלום. אבל רוב הבנים, לא הדתיים, משרתים בצבא הרגיל. ויש אלו שמשרתים בישיבות ההסדר. עכשיו, ידידי חבר הכנסת, אלוף בדימוס, עמרם מצנע, אמר את זה נכון. ההסדר, ישיבות ההסדר, זה לא ההסדר הראשון שקבעו אותו. ההסדר הראשון היה הסדר הנחל. מי שמכיר את ההיסטוריה, ואני מכיר אותו טוב, ישיבות ההסדר זה הסדר שעשו על בסיס הסדר של הנחל. את הנחל, מי שקבע את ההסדר, זה היה דוד בן גוריון. עכשיו, קשה לבוא לדוד בן גוריון, להגיד שדוד בן גוריון לא החשיב, לא הבין מה זה צבא, לא הבין מה זה צבא ממלכתי, ולא הבין מה זה שוויון לנטל. אלא דוד בן גוריון הייתה מחשבה. הוא ראה את הצבא דווקא, איך אמרים, כצבא של העם. הוא ראה את הצבא כמכשיר שאמור למלא את המשימות הלאומיות של המדינה במובן הרחב ביותר. ואגב, זו גם הגדרה הדמוקרטית של צבא במדינה דמוקרטית. זה אומר לגבי אנשים שאומרים, יש כאלה אומרים, שזה פשוט אין לו ידיים ורגליים, שצבא אמור רק ללחום מול האויב, אבל אי אפשר לשלוח אותו לפנות יהודים מיישובים. לא היה ולא נברא דבר כזה, אין לו ביסוס. אתה יכול להיות נגד לפעולות יישובים, זה לגיטימי. אם יהיה לך רוב בציבור, בכנסת, אז זה בסדר. אבל להגיד שזה לא תפקיד הצבא, הצבא הוא מכשיר זרוע של המדינה למלא את כל המשימות שיש. ודוד בן גוריון חשב שיש משימות לאומיות רחבות, והוא היה האחרון שאפשר להגיד לו שהוא הקל במשימה החשובה של הבטחת ביטחון המדינה. נדמה לי שאף אחד לא יכול להתחרות בבן גוריון בהבנת העניין הזה, ובאחריות לביטחון המדינה. לכן הוא קבע הרי שהוא לא שר ההגנה, אלא שר הביטחון. תסתכלו בפקודה, בהתחלה היה כתוב שר ההגנה של שרף, הוא מחק. בן גוריון זה שמחק, הוא אמר, הבעיה שלנו זה לא הגנה, זה לא Ministry of Defense, זה ביטחון העם היהודי, במיוחד כמובן לאחר השואה. אבל בן גוריון אמר, מעבר לביטחון, יש משימות למדינה לאומה הזאת. למשל, הוא חשב שצה"ל צריך לעשות בקליטת עלייה. הוא שלח אותם למחנות ולמעברות שם לטפל. הוא אמר, זה משימה לאומית מדרגה ראשונה. אגב, שלא לדבר על כך שהוא קיצץ את תקציב הביטחון בצורה אכזרית, כשהוא אמר, אני מקבל עליי את אחריות לבעל אביגל ידין, שהיה איש שהוא הרי היה כל כך קרוב אליו, איש בצבא הבריטי, שהוא העדיף אותם על הפלמ"ח, מי שמכיר את ההיסטוריה, וידין אמר לו, אני לא יכול להיות אחראי לצבא שאתה נותן לי קיצוצים כאלו. אמר לבן גוריון, אתה לא אחראי, אני אחראי, אתה יכול להתפטר. למה? כי צריך לקלוט עלייה. עכשיו, בן גוריון קבע בנחל הסדר. בן גוריון אמר, הכשרה חקלאית, זו משימה לאומית. הקמת יישובים, אז היה בישראל הקטנה, כן?
זה משימה, זאת משימה לאומית. ולכן אני לוקח את הציבור הזה והם ישתו מספר שנים, חלק מהם יקבלו אימונים בצבא, יהיו חיילים, חלק מהתקופה הזאת הם ישרתו בצבא הרגיל, בדרך כלל היו בחטיבות הנחל, חלק מהם נחל מוצנח ולא מוצנח, וחלק גדול מהזמן הם ישבו בקיבוצים ויקימו קיבוץ ויקימו נחל או יחזות נחל, שבדרך כלל יהיה גם בגבולות אגב, גם יתרום לזה, שבכל רגע הם יכולים את זה, יהיה להם גם נשק לידם, כמו בישיבות הסדר אגב, שחלק גדול הנשק לידם, הם נחשבים בשלט, אבל הם יעסקו שנה בעבודה חקלאית, כי זה חשוב לנו. עכשיו, זה הסדר שבויון קבע לגבי הנחל. אגב, היו ויכוחים גדולים על הנחל, היו הרבה אנשים במדינה הזאת, נכון, שלא העריכו כל כך את הקיבוצים, ולא העריכו כל כך את התנועה הקיבוצית, ולא העריכו כל כך את הנחל. אני לא נמנע כאלו, אני דווקא חושב שזה היה רעיון גדול, לא אפשר להתווכח על זה, כמובן. אם אנשים שומעים לא, הכשרה חקלאית זה לא משימה לאומית, שישרת את כל התקופה, שלוש של המאה, שנתיים, לא משנה, בשירות, נגיד, ביחידה הצבאית עצמה. שבאו ישיבות ההסדר, הרעיון היה אותו דבר. הציונות הדתית אמרה, יש לנו ויכוח עמוק עם הציבור החרדי, צריך גם להבין את העניין, צריך גם להבין את הרקע של הנושא. אנחנו חושבים שצריך לשלב לימוד תורה עם שירות למדינה. אנחנו לא מקבלים את הגישה החרדית שמישהו יכול, אנחנו כן חושבים שלימוד תורה הוא ערך לאומי. ועל זה אפשר להתווכח, אני יודע שיש הרבה אנשים שחושבים שלא, שבה אנשים חושבים שכן, מי שקובע זה המדינה, והיא זכאית לקבוע, בדרכים הדמוקרטיות, כמו שקובעים כל דבר במדינה הזאת, כמו שקובעים את התקציב. ולכן, אנחנו, אמרנו לחרדים, אנחנו לא פחות מעריכים את ערך לימוד תורה, כערך חשוב למדינת ישראל. ראי את ספרו שלך, את השירו של חיים נחמן ביאליק, שכל אחד מאיתנו למדנו בבית ספר. אבל אנחנו כופרים בעניין שלכם, שאתה יכול לשבת וללמוד תורה, ולא לקיים מצווה שאין חשובה ממנה, שהגנת על המדינה ועל הארץ הזאת, בפני הצער הקם עלינו לחלוטין. כמו שאדם שלומד בישיבה, לא יכול להגיד, אני כל היום לומד תורה, אז אני לא אניח תפילין היום. אני כל היום לומד תורה, אז בסוכות, אני לא תולו להוות רגע, וכל אחד יצחק ממנו, כן? מה זאת אומרת, שייך? תלמד, ותקיים מצווה. מנו אנחנו וטענו, ללמוד תורה זה דבר חשוב, צריך גם לקיים על זה את המצווה של הגנה על המדינה. ולכן יוצרו את העניין הזה של הסדר, בדומה להסדר הנחל. אמרו, אתה תשרת 5 שנים, אגב, ברגע, ואותו בחור ישיבה, מסיים את ה-16-17, חלק עושים 19, ובמודיעין וביחידות אחרות. אגב, חלק הולכים לקצונה, אז בכלל הוא עושה את כל 3 שנים, לא מעט הולכים לקצונה, אז בכלל הוא צריך אחר כך לחתום. אבל ברגע, נגיד בסוף השנה הרביעית או משהו, שהוא כבר סיים את ה-17, 18, 16 חודש האלו. אם הוא יעזוב את הישיבה, הוא חייב לחזור לצבא ולמלא את מלוא ה-3 שנים. זה החוק. עכשיו, מי שיגיד לי, שמה, הוא יושב בישיבה, אבל הוא עושה את עצמו לומד, הוא בעצם לא לומד. אולי באותו זמן הוא לומד לפסיכומטרי. יכול להיות. אז יש גם חייל הרי שיכול למלא זה. זה לא זה העניין. אם מדבר על החוק, אני מדבר מה שהמדינה קבע. זה מה המשילה קבע. ולכן אפשר להתווכח ואפשר לבוא, הישיבות מתאמות עם צהל, יכול להיות שבמקום, תלוי גם בצרכים, אז מקום 16 חודש זה לא קדוש, יכול להיות 18 חודש, יכול להיות 20 חודש, יכול להיות 13 חודש. הרעיון היה, אנחנו אומרים, הבחור הזה יהיה לו כמה שנים טובות שהוא ילמד, הוא ילמד תורה, וזה דבר חשוב לנו, באותו זמן ישרת בצבא, וכמו שנאמר, הוא 20 שנה משרת במילואים. ופה העידו אנשים, מתי אתה נדמה לי, שואלים אותם במילואים יום. יום שני הבנים שלי גמרו בשירות הזה, שירותו במילואים עד גיל 45, אחד בשריון, אחד בגבעתי ואחר כך ביחידות חי"ר מלאות. אז זה לגבי ישיבות ההסדר, מאחר כך שלא תרחיב. אני רוצה להגיד עוד כמה דקות, אם תרשה לי. קיבלת עוד 2.5 דקות. 2.5 קצת קשה, אבל אני אנסה להתייחס לשאלה של רובי, ואני רוצה לומר ככה. אני לא חושב שצריך לתתע את הבעיה מתחת לשטיח, זו בעיה. אני מדבר על הבעיה של ציבור גדול של בחורים דתיים, חלקם בוגרי ישיבות הסדר, חלקם בעיקר, אגב, אלי שבקצולה זה בוגרי ישיבות המכינות, לא ישיבות, אלא מכינות הקדם צבאיות. בגלל שאיך היו עומים בצבא בזמני, היו עומים כמות עושה איכות. יש פה נקודה. אבל צריך לראות אותו לדעתי בפרופורציה הנכונה. אני חושב שאמרם דיבר על זה, ואני חושב שיועז דיבר על זה. עכשיו, מה זה מקור הסמכות? יועז אמר את זה, בעצם הקדמת אותי, ככה לקחת.
לקחת ממני, בגלל שהוא הניש אותי, אז אתה הקדמת את הנושא הזה. בצבא יש מקור סמכות אחד, אין חולק. מהרבת, כן? מה זה מפקד בצהר, כולנו למדנו חשץ, כל אחד בעל דרגה, כן? איך אמר אותו רבת לרמטכ"ל, אם אנחנו מפקדים יריב בינינו לרבין, אז מה יגידו החיילים הפשוטים? עד לממשלה שיהיה זה. אז זה נכון, אבל מצד שני, אז נכון, כל אדם הוא גם מקור סמכות לעצמו. יש לו מערכת ערכים משלו, אחד קיבל את זה מהורים, אחד קיבל את זה מישהו אחר. הבעיה הזאת של הרב כמערכת ערכים זאת בעיה, אבל צריך להבין את זה, לא בגלל, אין אפיפיור אצל היהדות, זה לא בגלל שהרב הוא הזה. אגב, זה גם לא רב מקומי, הרב הכוונה אצלו זה ראש הישיבה שלו. אותו הוא שומע, אותו הוא שואל, הוא המורה שלו. הוא אומר, הוא המורה שלי, הוא לימד אותי, הוא המורה שלי, הוא הסמכות שלי לגבי הערכים הנכונים, כפי שאני רוצה לחיות. אני לא יודע איך אתה אמרת נכון, יכול להיות שיש חיילים שבשבילם עמוס עוז הוא מקור סמכות. אם עמוס עוז יגיד, לא צריך לעשות משהו, יכול להיות. היו כאלו פעם הקיבוץ, לא? יכול להיות שיגידו, מה עמוס עוז אומר של זה? אז לכן אני אומר, צריך לשים את הבעיה בפרופורציה. אני אגיד עוד משפט אחרון, בדקה שנשאר לי. תראה, אני לקראת הישיבה הזאת דיברתי גם עם אלוף גרשן הכהן. אני קיוויתי אולי שיכול לבוא פה לדבר, אבל כשהצבא לא נותן, אז אין מה לעשות. אבל שאלתי אותו, הוא אומר לי נכון, הוא אומר לי, ואני חושב שזה נכון. וזה שתי נקודות שאני אסיים. הם אחד, עמד, הרי הציבור הדתי הזה עמד פעם במבחן הזה בעת ההתנתקות. והפרות, סירובי פקודה היו קטנים, מעטים, ובעיקר הבעיה זה הפיקוד, זה לא החייל. חייל סירב פקודה, הסתפלו בו. הרב 21 ראיתי חיילי גולני, 13 חיילי גולני סיבו למלא, ללכת לתפקיד, כי אמרו שהמ"מ לא התייחס להם יפה, אז לא למשים יום מחבוש. השאלה שאתה שואל, האם ביום פקודה, ואני מסכים איתך, ואני זאת השאלה, האם ביום פקודה לא יהיה לנו חס ושלום שבר בצהל, שהוא מסכן את קיומה של מדינת ישראל, הוא בפיקוד, זה מ"פים, מג"דים, מח"טים וכו'. הוא אומר לי, גשר כהן, לא היה לי שום מקרה כזה, הוא אומר לי יותר מזה. הוא אומר לי, היו מ"פים אצלי, נכון, היו חיילים שגרו בגוש קטיף, אותם לא שלחתי לפנות את הגוש, שמתי אותם לשמור באיזשהו מקום אחר. אבל מ"פ לא שחררתי, לא יכולתי לי, הוא היה מפקד האוגדה, לא יכולתי לשחרר מ"פ, והיו לי מ"פים שגרו בגוש קטיף ופינו אנשים מגוש קטיף. עוד דבר, משפט אחרון, אתה הבאת את הדוגמה של 2009, נכון? והיו שתי דוגמאות, היה אותו אנשים בעל ההר והיה בכותל, היה בכותל המערבי גם השבעה, שקמו חיילים וזה. היום אנחנו 2013, צודק? מאז עברו 4 שנים, לא חזר על עצמו. למה? כי הצבא טיפל בזה כמו שצריך. את החיילים הוא הוציא מהיחידה הקרבית שהם רצו ללכת, הניש אותם, חלק מהם אגב יישבו במחבוש כמו שצריך, ובעיקר, הוא אמר, אני לא רוצה אתכם, תלכו הביתה. ולפחות לא ביחידות שאתם רוצים. ושימו לב, מאז באמת לא, לא, הדבר לא חזר על עצמו. לכן אני אומר, מה? ואגב, הר ברכה היה שר ביטחון שהוציא אותם מהסדר, לצערי שר ביטחון הנוכחי החליט אחרת. בסדר, אנחנו מדינה דמוקרטית, מה לעשות? אבל כפי שאמר מצמע, הר ברכה הוא לא מייצג הרי. אבל לא משנה. לכן אני אומר בסיכום, איך אומרים, אשרי אדם מפחד תמיד, צריך תמיד לחשוב, צריך לבדוק. אני מאמין שהחבר'ה האלו, הדתיים, הציונות הדתית, שהם ברמות הפיקוד, ודאי ממח"ט, מג"ץ, אפילו מ"פים, הם רואים את הצבא כערך גדול. מי כמוהו כמפקד בצבא מבין מה המשמעות של סירוב פקודה, שאם הוא יסרב פקודה ואחר כך חיילים יסרבו פקודה, אתה מתחיל לפורר חס ושלום את אחידות הפעולה והמשמעת של הצבא. ועם כל הקושי שיהיה להם, ויהיה להם, ועם כל הקושי שיהיה להם, ועם כל הלחצים שיהיה להם, אני מאמין שבאותו יום פקודה, שהשאלה היא נכונה, הרוב המכריע גם של הציבור הזה, בסופו של דבר ימלא את הפקודה כפי שהוא צריך לעשות. תודה רבה.